Dr. Weitz of Keren Kayemet, a pioneer of Israel. The forest is his dream and passion. אני גדלתי על המיתוס של סבא יוסף. אבי היערות, אבי ההתיישבות. זה היה רק כמה שנים לאחר מכן, כשגיליתי שלסבא שלי יש עוד כינוי. אבי הטרנספר. הרמן של סבא, קראת? כמעט ולא. לא. שני ימים עסקתי בפינוי האדמה והוצאת הערבים משם. כאשר החל המחנה לעזוב את האדמה, התעורר בקרבי כל המוסר וצבח ממעמקים. לא נוח לי שקוראים לסבא שלי אבי הטרנספר, ולא נוח לי שאת עושה את זה. חוכמה קטנה מאוד לשפוט את זה כשאת נמצאת במקום אחר. Of Israel was acquired by the Jewish people. The blue box was devised as a symbol and as a fundraising vehicle. הדור שלנו כל הזמן מנסה לחפור במה שקרה בעבר ולא נותנים. מיכל יקירתי, אין לי תשובה.